ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על פדיון הבן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. זה תחת זה, זה חילוף זה, זה מחוז זה, יצא זה לכהן ויקנן זה הבן לחיים, לתורה וליראת שמיים. ויהי רצון שכשם שנכנס לפדיון, כן ייכנס לתורה, לחופה ולמעשים טובים, ונאמר אמן. שמחה אלוהים כאפרה וכם נשה, וברכך אדוני וישמריך, יאיר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אדוני שומרך, אדוני צלך על יד ימיניך, כי אורך ימים ושנות חיים ושלום יוסיפו לך, אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. סיום טוב, ומאזל, זה טוב, ומאזל, זה טוב.